פרק ב. אלה בני ישראל. ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר וזבולון, דן, יוסף ובנימין, נפתלי, גד ואשר. בני יהודה, ער ואונן ושלה, שלושה נולד לו מבת שוע הכנענית, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני, וימיתהו. ותמר כלתו ילדה לו את פרץ ואת זרח, כל בני יהודה חמישה, בני פרץ, חצרון וחמול, ובני זרח, זמרי ואיתן והמן וחלקול, ודרע כולם חמישה, ובני כרמי, עכר עוכר ישראל, אשר מעל בחרם, ובני איתן עזריה, ובני חצרון אשר נולד לו את ירחמאל ואת רם ואת כלובי. ורם הוליד את עם מנדב, ועם מנדב הוליד את נחשון, נשיא בני יהודה. ונחשון הוליד את סלמה, וסלמה הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את בכורו, את אליאב, ואבינדב השני, ושמעה השלישי. נתנאל הרביעי, רדאי החמישי, עוצם השישי, דוד השביעי, ואחיותיהם צרויה ואביגיל, ובני צרויה, אבשי ויואב ועשאל שלושה, ואביגיל ילדה את עמסה, ואבי עמסה יתר הישמעאלי. וחלב בן חצרון הוליד את עזובה אישה ואת יריעות, ואלה בניה, ישר ושובב וארדון. ותמות עזובה, ויקח לו חלב את אפרת, ותלד לו את חור, וחור הוליד את אורי, ואורי הוליד את בצלאל. ואחר בא חצרון אל בת מחיר אבי גלעד, והוא לקחה, והוא בן 60 שנה, ותלד לו את סגוב, וסגוב הוליד את יאיר, ויהי לו 23 ערים בארץ הגלעד. ויקח גשור וארם את חבות יאיר מאיתם, את קנת ואת בנותיה 60 עיר, כל אלה בני מחיר אבי גלעד. ואחר מות חצרון בחלב אפרתה, ואשת חצרון אביה, ותלת לו את אשחור אבי תקוע. ויהיו בני ירחמאל בכור חצרון, הבכור רם ובונה ואורן ועוצם אחיה. ותהי אישה אחרת לירחמאל ושמה עטרה, היא אם אונם. ויהיו בני רם בכור ירחמאל, מעץ וימין ועקר. ויהיו בני אונם שמאי וידע, ובני שמאי נדב ואבישור. ושם אשת אבישור אביחיל, ותלת לו את אחבן ואת מוליד. ובני נדב סלד ואפיים, וימות סלד לובנים. ובני אפיים ישעי, ובני ישעי ששן, ובני ששן אחלי, ובני ידע אחי שמי, יתר ויונתן, וימות יתר לובנים. ובני יונתן פלט וזזה, אלה היו בני ירחמאל. ולא היה לששן בנים כי אם בנות, ולששן עבד מצרי, ושמו ירחע. ויתן ששן את ביתו לירחע עבדו לאישה, ותלד לו את עתי, ועתי הוליד את נתן, ונתן הוליד את זבד, וזבד הוליד את אפלל, ואפלל הוליד את עובד, ועובד הוליד את יהו, ויהו הוליד את עזריה, ועזריה הוליד את חלץ, וחלץ הוליד את אלעשה, ואלעשה הוליד את סיסמאי, וסיסמאי הוליד את שלום, ושלום הוליד את יקמיה,
וקמיה הוליד את אלישמה. ובני חלב אחי רחמאל, משע בכורו, הוא אבי זיף, ובני מרשה אבי חברון, ובני חברון קורח ותפוח ורקם ושמע, ושמע הוליד את רחם, אבי יורקעם, ורקם הוליד את שמי, ובן שמי מעון, ומעון אבי בצור, ועפה פילגש כלב, ילדה את חרן ואת מוצא ואת גזז, וחרן הוליד את גזז. ובני יהודי רגם ויותם וגשן ופלת ועפה ושעף. פילגש כלב מעכה, ילד שבר ואת תרחנה, ותלת שעף אבי מדמנה, את שבה אבי מחבנה, ואבי גבעה ובת כלב אחסה. אלה היו בני חלב בן חור, בכור אפרתה, שובל אבי קריית יערים, הרואה חצי המנוחות, ומשפחות קריית יערים, היתרי והפוטי והשומתי והמשרעי, מאלה יצאו הצורעתי והאשתאולי. בני סלמה, בית לחם ונטופתי, עטרות בית יואב, וחצי המנחתי הצורעי. ומשפחות סופרים, יושבי יעבץ, תרעתים, שמעתים, סוחתים, הם הכינים הבאים מחמת אבי ותרחב.